פרק ב'. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמת לקחה מרדכי לו לבת. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר הנשים, ותיטב הנערה ועיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שעש גז, סריס המלך שומר הפילגשים. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר הנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותלקח אסתר אל המלך אחשורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, וייתן מסעת כיד המלך. ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי
אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך.